זה, נכון? נכון. עכשיו, בזכות מה יכול להיות כיסא או לא? בזכות זה שיש אפשרות. בזכות מה יש אפשרות שיש ויש אפשרות שאין? בזכות זה שיש הבדל בין יש להן. אם לא היה מושג הבדל בין יש להן, אז לא היה אפשרות שיהיה. ולא היה אפשרות שלא יהיה. ולכן, אם לא היה אפשרות בין יש להן, אז בסוף היה או לא היה כיסא? אם לא היה הבדל בין יש להן, אז היה או לא היה כיסא? מה התשובה? אז לא היה ולא לא היה. אין הבדל בין יש להן, אין דבר כזה היה ואין דבר כזה לא היה. עכשיו, יש לנו פרספקטיבות, נקודות מבט. איך אתה מגדיר את זה? לא היה ולא לא היה? יפה. אם אין הבדל בין יש להן, אז יכול להיות שיהיה כיסא? לא. יכול להיות שלא יהיה כיסא? גם לא. כי אין ואין זה ביחס, אחד ביחס לשני. כן, אם אין הבדל בין יש להן, אז אין, ואין יש, אין כלום. גם לא שייך להגיד אין יש. כמו שאגיד, אם אין הבדל בין יש להן, גם אין דבר כזה, אין הבדל. כי גם... אין כלום, בסדר? גם להגיד אין זה לא כל כך, גם להגיד אין כלום זה לא כל כך נכון, בסדר? כי מי אמר שאין, אולי יש, הרי נבדל בין יש להם. אני כרגע קורא לזה אין. בכל מקרה בוא נמשיך הלאה. עכשיו, השאלה איך בן אדם חווה את המציאות. יש לנו פרספקטיבה מסוימת שבה המוח שלך לא מבדיל בין יש להם. שים לב, לא אמרתי שאתה לא מבדיל, לא אמרתי שאתה יודע שאין הבדל, לא אמרתי שאתה חושב שאין הבדל. אמרתי, אתה לא מבדיל. כשאתה לא מבדיל בין יש להן, מה קורה? בוא נשאיר סימן שאלה. שווה, לא יודע. בסדר? יפה. עכשיו, ברגע שאתה מתחיל להבדיל בין יש להן, אוטומטית המוח אומר, יש אין סוף אפשרויות. יש גם אפשרויות שסותרות אחת את השנייה. אבל עדיין שום דבר הוא לא יותר מהשני. אז איך הם מתקיימות עם סותרות? באמת זה בעיה. הם לא יכולות להתקיים, והנה הם מתקיימות בכל זאת. נכון, הם לא יכולות להתקיים והן מתקיימות. אתם הבנתם מה הוא שואל, הוא אומר, אם ברמת הפוטנציאל יש לי את כל האפשרויות בו זמנית, אז איך יכול להיות שתי אפשרויות שסותרות אחת את השנייה בו זמנית? אז אנחנו יכולים להגיד לו, זה רק אפשרות. אבל אם אנחנו, אבל זה לא באמת ככה, אוקיי? אבל אם אנחנו נמצאים בעולם שבו אין באמת ככה, שאנחנו רק ברמת האפשרות, אז איך יכול להיות שתי אפשרויות מנוגדות? לא יכול להיות שיהיה אפשרות לזה ואין אפשרות לזה. כי אם יש אפשרות למשהו אחד, אז האפשרות הזאת כאילו אתה צריכה לדרוס את האפשרות השנייה. איך יכול להיות שיש שתי אפשרות הפוכות? משהו כזה, נכון? כן. אז התשובה היא שמבית מסוים, כאילו, אתה אומר, איך זה יכול להיות בעצם? כאילו, אם זה ככה, אז זה יכול להיות הפוך. אם זה ככה, אז זה יכול להיות הפוך. אז מבית מסוים, זה באמת לא יכול להיות. עכשיו נסביר לך איך זה כן יכול להיות, למרות שזה לא יכול להיות. נסבירה, תראה. אם באמת באמת היה הבדל בין אפשרות לאפשרות, אז באמת משהו פה לא היה הגיוני. איך יכול להיות ששתי אפשרות מנוגדות יהיו קיימות באותה מציאות? יש לי מציאות אחת, מקום אחד, ואוריך באותו מקום, תדע לך שיכול להיות שיהיה פה כיסא, יכול להיות שלא יהיה פה כיסא, איך זה יכול להיות שבאותו מקום גם יהיה גם, איך זה אפשרי? אם אנחנו רק ברמה של אפשרויות. אבל הסיבה שאפשרי שבאותו מקום יהיה ולא יהיה, היא משום שמצד האמת, אין באמת הבדל בין יש לאין. אז בדמיון שלך שנראה לך שיש הבדל בין יש להן, זה באמת לא הגיוני. איך יכול להיות שיש אפשרות שיהיה, יש אפשרות שלא יהיה בדיוק באותו מקום? תראו, בעולם שלנו זה לא הגיוני לומר שבאותו מקום באותו זמן יש ואין דבר ויפוכו, נכון? לא יכול להיות שבאותו מקום באותו שעה יש ואין דבר ויפוכו, נכון? כן. יפה. אלא מה, שאם אנחנו הולכים עכשיו, אלא מה, שאתה אומר, באפשרויות יכול להיות, אבל בפועל לא יכול להיות. אבל אם נוריד את מה קורה בפועל, נלך רק לאפשרויות. אז אתה אומר, איך אני יכול באותו מקום לשים אפשרות שיש אפשרות שאין? זה כאילו כמו להגיד לך שבעולם הממשי שמתי יש ואין בו זמנית. אז מה התשובה לזה? התשובה לזה שזה אפשרי משום שמצלמת אין הבדל בין יש להן. אם באמת היש ואין היו מנוגדים ב-100%, אז באמת גם לא הייתה אפשרות שיהיה ואפשרות שלא יהיה על אותו מקום ואותו זמן. מאחר שמצד האמת יש ואין זה בכלל אותו דבר. או יותר נכון מצד האמת אין הבדל בין יש להן. או יותר נכון, אתה לא באמת יודע שיש הבדל. לכן, אין באמת שאלה איך זה יכול להיות שיש ביניהם באותו מקום, כי אתה לא באמת יודע שיש הבדל ביניהם. אז מהצד שאתה מאמין שיש הבדל בין יש להן, אז באמת זה לא הגיוני. מהצד שאתה לא בטוח שיש הבדל בין יש להן, אז גם אין שאלה איך יכול להיות שהם באותו מקום. אתה הבנת? כן. מה הבנת? אני
לא, זה כאילו יכול להיות ראייה לכך ש, שבמהות אין הבדל, אין הבדל בין איש לאין. לכן... זה לא בדיוק ראייה, אבל... לא, כאילו, אם באמת היה הבדל מהותי בין איש לאין, אז לא היה מתאפשר דבר כזה. נכון. היינו שוללים את זה. אבל מאחר ויש אפשרות כזאת, אני לא יודע שהאפשרות הזאת משוללת, אז... אז יכול להיות דבר כזה, כאילו אני יכול, אפשר לצייר דבר כזה, כאפשרות. אוקיי. אפשר משהו על זה? כן. אז איך זה לא מגיע ל... כאילו מה שדיברת בהתחלה, שאין הבדל, איך הוא לא מגיע לאין הבדל? איך מי לא מגיע? בפוטנציאל עצמו, איך הוא לא נעלם? נעלם, למה לא? אז איך אנחנו עושים הבחנה בין ה... בלפני הפוטנציאל לפוטנציאל? לא, אז אני אסביר לפני הפוטנציאל אמרת שאין אם אתה מתעמק בדברים, אז אתה רואה שיש פה פרדוקס, ואז המוח שלך מפסיק לעבוד. אם אתה לא מתעמק בדברים, אז אתה רואה כזה דברים מסוימים. אף אחד לא באמת מתעמק בדברים יותר מדי. מה גורם למוח לא להבדיל בין יש לאין? מה שגורם למוח לא להבדיל בין יש לאין, זה עצם זה שאתה רואה שני דברים שנראים לך כמנוגדים אחד מהשני, כל כך מנוגדים עד שאתה לא מבדיל בין יש לאין. זהו, זה הסיפור. עכשיו בואו נלך עוד משהו. עכשיו ככה. ברמת הפוטנציאל, שום דבר לא מחויב עדיין. או יותר נכון, הכל מחויב באותו מידה, או יותר נכון, שום דבר לא מחויב. ברגע שיצאנו מהפוטנציאל, ההבדל בין יש בין הפוטנציאל לממשי, הוא שבפוטנציאל אין מחויבים, הכל אפשרי, כי זה עדיין אפשרות, ובממשי הכל הופך להיות מחויב. יש דברים שהופכים להיות מחויבים. כן. לא, מה יותר מחויב? נגיד שיהיה בית במקום מסוים, או שכדור הארץ יהיה עגול, מה יותר מחויב? שכדור הארץ עגול. כן. אבל מה האמת? שמהצד של הפוטנציאל של המציאות, הכל אפשרי באותו מידה. האפשרות שיהיה פה בית או לא, היא בדיוק אותו אפשרות, כמו אם כדור הארץ יהיה עגול או מרובע או משולש. אותו דבר. אלא מה שאחרי שהפוטנציאל יצא מכוח אל הפועל, אחרי שהפוטנציאל מומש, אז מה שנראה לך שפחות אפשרי לשנות, זה נראה לך יותר מחויב. עכשיו, מה שאני מלמד את הבן אדם, זה לפעול מתוך המקום שלפני המימוש של הפוטנציאל. זאת אומרת, אם אתה חי את החיים שלך בתוך מקום, זה חייב וזה לא חייב, זה מותר וזה אסור וכו' וכו', זה צריך וזה לא צריך, אז אני אומר לך, אם אתה תשאל את עצמך מי אמר, על מה זה מבוסס וכו' וכו', אז אתה בעצם תגלה את הרמה של הפוטנציאל, שאתה בעצם תראה בתוכך את המקום שבו יכולת לבחור לרצות הפוך. אוקיי, אתה תראה בתוכך את המקום שבו יכולת לבחור לרצות הפוך, ואז אתה תרגיש שהרצונות שלך לא מחויבים. אם אנחנו ניכנס, ואז עדיין יהיה לך חיסרון, אם אנחנו ניכנס עוד אחד פנימה, אתה גם בכלל לא תראה את ההבדל בין שני הרצונות, ואז לא יהיה לך שום חיסרון. וזה בעצם להגיע לפרספקטיבה של לפני הפוטנציאל. רגע, מי שחי לפי הפוטנציאל, כאילו... כן. תפיסת המציאות שלו מסוכרנת לפי פוטנציאל. אז איך הוא רואה את המציאות, כאילו? איך הוא רואה את המציאות? מי אמר שיש כזה דבר? עוד פעם, בוא, אין דבר כזה באופן מושלם. מי שרואה רק את מה שקורה אחרי הפוטנציאל, הוא לא גם לא יכול לזוז. אתה מסוגל לקום וללכת מפה לשם רק בגלל שאתה מסוגל לחוות פוטנציאל. אם היית לא, רק... לא, מימוש, לא? אם אתה היית... במוח שלך, רואה רק את הפרספקטיבה של מה שקורה בפועל, לא היית יכול לקום וללכת לשם. למה? כי אתה יכול לקום וללכת לשם בגלל שאתה מסוגל לחשוב שיש אפשרות שתהיה שם. אתה כאילו רואה את מה שיש עכשיו, אתה מתחבר לפוטנציאל, אתה אומר, בפוטנציאל אני יכול להיות פה ופה. אז בוא נממש פוטנציאל אחר. אבל אם הייתי מוחק לך את השכבה של הפוטנציאל, אין פוטנציאל, רק מה שקורה קורה, מה שלא קורה לא קורה, אז איך אפשר לשנות? איך אפשר לשנות? אז אתה משנה בזכות זה שיש פוטנציאל. מצד שני, אם היית רואה רק את הפוטנציאל, אז מה אפשר לשנות? לא קורה כלום. מה תשנה? זה תמיד אותו דבר, יש פוטנציאל שווה. מה אתה משנה בכלל? אלא מה, שאתה צריך לחשוב שיש פוטנציאל,
אתה צריך לחשוב שגם אין פוטנציאל. אתה צריך לחשוב שכאילו פוטנציאל מסוים מומש, ואתה גם צריך לחשוב על הפרספקטיבה של עדיין פוטנציאל. אם אתה תחשוב רק על הפרספקטיבה של הפוטנציאל, אין משמעות לי, אז אתה עדיין לא, עדיין, אתה עדיין לא רואה שום דבר שקרה בפועל. אז אם שום דבר לא קרה בפועל, מה יש לך לחיות, מה יש לך לעשות? אם אתה תראה רק את מה שקורה בפועל, אז אתה לא יכול לשנות כלום. בפועל אתה גם רואה את השכבה של מה שקורה ולא קורה, אתה גם רואה את השכבה של, וואלה, אבל יש אפשרות לשנות, אוקיי? וברמת העיקרון, אתה בתוך תוכחה, גם יש את המקום שאתה לא באמת יודע שיש הבדל ביניהם. וזה כבר יותר עמוק. עכשיו רגע, רמה של הפוטנציאל. רגע, אז אני מבין שאתה אומר שאני לא, אני, כאילו אין לי תפיסה, יכול להיות שאין לי תפיסת מציאות שחיה רק על פי פוטנציאל, מה שאתה אומר לי? לא, גם אם כן, אין לה משמעות עבורך, כאילו, אתה לא נתקלת בה. לא, כי לכאורה, לא. תחשוב שלא היית אומר מה קורה. אבל לא יהיה חיסרון שם, לא? מה? לא יהיה חיסרון, לא? למה? יש חיסרון. למה? יש את כל המציאות. לא. את כל האפשרויות. לא, זה החידוש. שעצם זה שאתה יודע שיש אפשרות שככה ואפשרות שככה, זה בעצם אתה יודע שני חיסרונות. כל אפשרות חסרה את ההפך שלה. למה? אבל יש את האפשרות ההפוכה גם. נכון. אז למה? אז אתה באופן יחסי יכול לעבור מאפשרות לאפשרות, אבל אתה אף פעם לא יכול למלא את האפשרות. איך? אתה באופן יחסי יכול לעבור מאפשרות לאפשרות, באופן יחסי. אבל אתה אף פעם לא יכול ב-100% להיות בלי שום חיסרון. כאילו יש מעבר, כאילו נקודת מעבר. בוא נניח, נגיד... זה לא מציאות אחת, כאילו? זה לא אחת? נניח, נגיד שאתה חי בעולם של פוטנציאל. כן. אז נגיד שאתה חושב על האפשרות שלא יהיה פה כיסא. אז חסר לך כיסא, אז לא טוב, אז בוא נחשוב על האפשרות שיש כיסא. אבל אז אתה אומר, רגע, אבל למה יש כיסא? אני רוצה שלא יהיה כיסא, חסר לי אין כיסא. אז לא טוב, בוא נחשוב על יש, בוא נחשוב על אין, בוא נחשוב יש, בוא נחשוב אין. אז לכאורה, אתה אף פעם בלי חיסרון, נכון? אבל זה לא נכון, כי אתה תמיד עם חיסרון כלשהו. כי אתה לא באחד? כי אתה לא במכה אחת בשני היתרונות של שני, של שתי אפשרויות. אם אתה אומר, אני רוצה את כל היתרונות של כל אפשרות במכה אחת. ברגע אחד. כן, זה אין אפשרות. כי איזה דבר לא אפשרי, אפילו לא בפוטנציאל, כשאתה נמצא בתוך פוטנציאל, למה אין פוטנציאל? נגיד שאתה נמצא בשכבה של הפוטנציאל, למה אין פוטנציאל? מה המציאות לא מאפשרת? המציאות מאפשרת הכל, היא מאפשרת שיהיה פה כיסא, היא מאפשרת שלא יהיה פה כיסא, היא מאפשרת שיהיה כדור הארץ, היא מאפשרת שלא. אבל איזה דבר המציאות לא מאפשרת? היא לא מאפשרת שלא תהיה אפשרות. אין במציאות אפשרות שלא תהיה אפשרות. אפשרות תמיד יש, נכון? יש אפשרות שלא תהיה אפשרות? לא. יש אפשרות שלא יהיה הבדל בין יש לאין? אין אפשרות כזו. זה לא אפשרות, זה לא קיים הדבר כזה, נכון? יפה. וזה מה שקיים לפני האפשרויות. אם אין הבדל בין יש לאין, זה בעצם מה שמביא את האפשרות שלא יהיה אפשרות. אתה הבנת? בערך. מה הבנת בערך? כאילו, אתה אומר שהמציאות... בעולם של אינסוף אפשרויות, איזה אפשרות לא קיימת? האפשרות שהאפשרויות לא יהיו קיימות, כי במוח אתה לא יכול לדמיין שאין אפשרויות. נכון. איזה עוד אפשרות לא קיימת? אתה הולך לצד של האין. מה? אני לא מבינה את האמירה הזאת. אם נניח את זה... אני מנסה להבין, אוקיי? נניח את זה במציאות. יש אין סוף אפשרויות, אוקיי? אחת מהאין סוף. נגיד שאתה מולך כיסא. רגע, תכף נגיע לכיסא. לא, שנייה, רגע, שנייה, נלך אחד אחורה, נגיד שאתה מולך כיסא. אז יש כיסא? שנייה. נגיד שאתה מולך כיסא, האם את מסוגלת לדמיין שחייב שיהיה פה כיסא, ושאין אפשרות שלא יהיה פה כיסא? אתה יודע מה שאלתי? כן, האם אני יכולה... את רואה כיסא. לחייב את המציאות. האם את יכולה מהמוח שלך למחוק את התמונה של אין כיסא? כן. כן? כן. איך? אני מחייב את המציאות שיש פה כיסא נקודה, אני לא יודעת להסביר מילה. אני מסביר, כשאת רואה כיסא, כן. המוח שלך באותו רגע לא רואה את התמונה של אין כיסא. נכון. אבל אם את מסוגלת למחוק מכל וכל את האפשרות שתחשבי על אין כיסא, לא, למה? האם את מסוגלת להגיד לעצמך, לא רק שיש פה כיסא, גם חייב שיהיה פה כיסא, אז את מסוגלת לשכנע את עצמך בזה? לא.
האם את מסוגלת לשכנע את עצמך שיש פה כיסא? כן. האם את מסוגלת לשכנע את עצמך שחייב באופן מוחלט שיהיה פה כיסא? לא. כי המוח אומר, עם כל הכבוד יש פה כיסא, זה לא חייב, יש אפשרות שלא יהיה. נכון? רגע, נכון? לא. חכי רגע, עד כאן זה נכון. לא, כי אתה מתאה בשאלה. בעיניי, אתה מתאה בשאלה. מכיוון שאתה לא... אתה חסמת את האפשרות, כביכול, בתוך גוף השאלה שלך. רגע. לזה שאני מחייבת את הכיסא, ולא יכולה להיות אפשרות אחרת. אני שאלתי אותך טכנית, לא פילוסופית. טכנית. את יכולה בראש שלך לדמיין שאין אפשרות שיהיה פה, אין כיסא. את יכולה לחשוב על מציאות שאין בה אפשרות שיהיה אחרת. טכנית, את מסוגלת. אני חושבת שכן. את רואה פה פיל? לא, את מסוגלת לדמיין מציאות שאין אפשרות שיהיה פה פיל? לא, כי אפשר לדמיין פה פיל. מה לעשות שהמוח שלך מסוגל לחשוב על פיל? ראית פעם פיל בחלל? לא, כן, אבל את יכולה להגיד לדמיין... כן, אבל זה סדית מהשנייה שהסתכלתי. רגע, תן לי להתנסח, אוקיי? Okay. אתה סדית מהשנייה, אתה שינית את הזמנים. כאילו, בשנייה שאני ראיתי את הפיל הברות פה, זה באותה שנייה לא ראיתי אותו פה. נכון. ואתה עברת שנייה. נכון. בסדר, לא אמרתי שלא. אז אין בעיות, אז אם ככה, אנחנו משחקים בזמנים גם. לא. עוד פעם. ברגע שבן אדם רואה כיסא, באותו שנייה הוא לא רואה את האין כיסא. נכון. או באופן יחסי הוא לא רואה את ההפך, בסדר? אז באותה שנייה אין אפשרות? לא, אפשרות של אין אפשרות? באותה שנייה אין שום דבר בחוץ למה שראית. בסדר? באותה שנייה שראית כיסא, גם לא קיים האין כיסא. באותו רגע שראית אין פיל, באותו רגע לא ראית את היש פיל. בסדר? זה אנחנו מסכימים. עד כאן אנחנו מסכימים. אלא מה? אני אומר, בוא נגיד נצא לרגע אחד לשנייה אחרת. בוא נגיד שאתה רואה את הפיל. נגיד שאתה לא רואה פיל. האם אתה יכול אבל עדיין לדמיין יש פיל? כן. אתה יכול לדמיין שאין אפשרות שיהיה פיל? לא. אבל אני לא מסכימה איתך. פה אני לא מסכימה איתך. מה את לא מסכימה לי? א', ברמת... תעצמי את העיניים. את רואה כיסא? כן. תעצמי את העיניים. את רואה כיסא? כן. לא, אם את עוצמת את העיניים. נגיד תראה מול הכיסא, סגל את רואה כיסא? רואה כיסא. עוצמת את העיניים, רואה כיסא. אוקיי, שנייה רגע. אני קדמתי איתך. חכי. כשאת רואה כיסא, תוך כדי שאת רואה את הכיסא, את לא רואה אין כיסא, נכון? נניח לצורך העניין, אני רוצה להתקדם איתך, נניח כרגע לא. לא, כשאני רואה כיסא, אני לא רואה את האין כיסא. אני חושב על הכיסא, אני לא חושב על ההפך. אני יכולה להגיד לך עוד שנייה לשם, אבל אני לא רוצה לשם. תדמייני מקום בחלל החיצון. מה את רואה שם? יש כיסא או אין כיסא? לא יודעת, אני רואה שיש אפשרות שיש, ונראה שיש אפשרות שאין, נכון? אוקיי. יפה, את מסוגלת לדמיין מקום בחלל החיצון שאין אפשרות שיהיה בו כיסא? שאין אפשרות תורדית אפשר, את מסוגלת לדמיין מקום שאין אפשרות. ברגע ששאלתי אותו כן, אז אני מכן מסוגלת לדמיין את זה? שמה? ברגע שהצגת את השאלה, אז יש פה... לא, תסבירי לי, תסבירי לי במילים, לא בהגדרות. מילים. שמה? כן, יש מקום כזה. שמה? שיש אפשרות שלא תהיה בו כיסא. לא, יש אפשרות, שנייה, אני הבנתי אותך. ברור שיש אפשרות שבמקום מסוים, בזמן מסוים, לא יהיה כיסא, מאחר שאפשרות שיש שם משהו אחר. זה ברור, זה ברור שזה ברור. לא, האם יש אפשרות שיש מקום שלא תהיה שם אפשרות אפילו שיהיה כיסא? זה נכון שביחס לזה שבאותו רגע יש שם משהו, זה שולל אותם בהפך שלו. זה נכון, זה ברור. אבל אתה אומר, בהנחה שנפנה משם הכל, נוכל להכניס לשם כיסא, נכון? אבל אני מדברת איתך, באותו קו, אוקיי? אתה מדבר כאילו... לא, אל תגידי מה אני מנסה. לא, כאילו... אם באותו קו, אז כן, זה קיים באותה נקודה. האפשרות שאין אפשרות. כי יש את סוף אפשרות. את צודקת. אבל מה את לא צודקת? על המוחלט. יש אפשרות שאם 1, 2, 3, אז אין אפשרות ל-4, 5, 6. אבל אין אפשרות שבאופן מוחלט לא תהיה אפשרות ל-1, 2, 3, בלי תלות בשום דבר. זה אין אפשרות. יש אפשרות לדמיין שבמקום מסוים, בזמן מסוים, תהיה משהו מסוים שישלול את ההפך שלה. זה באמת יש אפשרות. אבל אם יש אפשרות לדמיין שיש משהו שאין שום אפשרות, שום אפשרות שהוא יהיה בלי שום תלות בשום צורה בשום דבר, יש אפשרות לדמיין את זה? ואם נניח אני אומרת שיש אפשרות לדמיין את זה? כן, אני איתך. ששאלתי אם יש אפשרות טובה. יש אפשרות? נו. אף על פי שאני לא מבינה ולא יכולה להגדיר אותה.
את יכולה בראש שלך לדמיין משהו שבלתי אפשרי שהוא יהיה? מה לדוגמה? לא, שהוא יהיה, לא שיהיה בתנאי שאו אם, שהוא אין אפשרי שהוא יהיה בכל מקרה. מה לדוגמה? כל דבר. זה דוגמה. כל דבר לא, אין לי מילים שם. מה? לא יודע. לא יודע מילים, את יכולה לחשוב על זה? את יכולה לחשוב על זה? הרגע חשב. את אומרת, אני יכולה לדמיין באופן כללי שיש איזה משהו שלא יכול להיות. את יכולה לדמיין מה זה המשהו הזה, את יכולה בראש להכניס את זה למחשבה? מבחינתי אי אפשר לחשוב, אין מילים זאת הדבר. אבל אם אתה אומר שאם אני יכול להגדיר, תקשיב מה אתה שאלת אותי, האם אני יכול להגדיר משהו שאי אפשר להגדיר אותו, נכון? לא, שאלתי את זה. נו. נגיד עוד פעם, אני טוען כזה דבר, ברגע שהמוח שלך מבדיל בין שלהן, אוטומטית אתה מחויב לחשוב שיש אין סוף אפשרויות. עצם שאומרו לך יש ואין, אוטומטית אתה מבדיל בין דברים, אוטומטית יש אפשרויות, אוטומטית. אתה לא יכול להגיד לו, אני לא רואה אפשרות. אין לא רואה אפשרות, אתה מבדיל בין יש לאין, אז יש אפשרות שיש, יש אפשרות שאין. אתה לא רוצה לראות שיש אפשרות שיש, יש אפשרות שאין, אתה צריך לא להבדיל בין יש לאין. אם המוח שלך מבדיל בין יש לאין, ואני אשאל אותך, אתה צייר לי את המציאות, אתה יכול לצייר לי לסוף ציורים. אם אתה רוצה להגיע לחוויה שאומרים, אני אומר לך, אתה צייר לי את המציאות ואתה לא יודע מה זה לצייר, זה רק שלא תבדיל בין יש לאין. אם אתה מבדיל בין יש לאין, אוטומטית המוח שלך מסוגל להביא לי אין סוף אאוטפוטים. יש מקום שבו המוח לא... את הבנת מה אמרתי? כן. והאפשרות היחידה שיש בתוך האין סוף ציורים, סליחה, האפשרות היחידה שאין בתוך כל האין סוף ציורים, זה האפשרות ששוללת את הציורים. שיהיה אפשרות שבה אין הבדל בין יש לאין, כי אם היא מתערבבת בתוך האפשרויות האלה, זה נטרל את כל האפשרויות. זה אפשרות שהיא חוץ שכלית, זה אפשרות שהיא מחוץ למשחק. אז אני רוצה לשאול אותך אם יש נקודה אפשרית של אין הבדל, באין הבדל, באין הבדל, בין יש לאין. מה זה באין הבדל? לא הבנתי. אני מתארת את זה עכשיו כמקום. מה? אני מתארת את זה עכשיו כמקום. את מה את מתארת כמקום? שלא מבדיל בין יש לאין. אם אתה לא מבדיל בין יש לאין, אין מה להמשיך, אין מה לדבר אחר כך. נגמר המשחק, מה יש להמשיך אחר כך? אז אני מנסה לשאול אותך. נו? אם יש במקום הזה שלא מבדיל, גם את המקום? לא. בו זמנית, שכן נותנים. אז עוד פעם, עכשיו זה כבר משחקים, תלוי מה נגדיר, מה זה. אז אני מדבר, זה לא משחק, אז אם אתה זוכר... לא, עכשיו זה משחקי מילים, לא. לא, עכשיו... זה לא משחק מילים. תקשיבי. תלוי, תקשיבי רגע אחד, עכשיו הכל תלוי מה נגדיר. אם נגדיר שאין הבדל, זה רק אין הבדל, והוא לא כולל בתוכו את היש הבדל, אז אם אומרים אין הבדל, אז אין הבדל, זהו, אין הבדל, אין כלום. אם נגיד שאין הבדל כולל בתוכו את היש הבדל, אז יש. כשאתה אומר אין הבדל, אתה כבר בהבדל. תקשיבי, במוח שלנו, אני מסכים איתך, אבל במוח שלנו, כשאומרים אין הבדל, הכוונה ולא יש הבדל, נכון? כשאומרים יש, זה לא אין, אין זה לא יש. עוד כאן זה נכון? יפה. ולכן הפרספקטיבה הזאת, מי שאומר אין הבדל, לא יכול לדמיין יש כיסא, לא יכול לדמיין אין כיסא. איך, מה זה יש כיסא? אין הבדל בין יש לאין. מה זה אין כיסא? אין הבדל בין יש לאין. זה כל מה שאמרתי. זה כל מה שאמרתי. אמרתי, יש את הפרספקטיבה שיש או אין כיסא. יש את הפרספקטיבה שיכול או יכול לא להיות כיסא, ויש את הפרספקטיבה שבה אין הבדל בין יש להם כיסא, ואז אין משמעות ליכול או לא יכול, ואין משמעות ליש או להם. זה מה שאמרתי בסדר. יש עוד פרספקטיבה נוספת רביעית, שבה היא מחוץ לכל המשחקים האלה, ושם יכול להיות שיש, יכול להיות שיש, יכול להיות שיש, יכול להיות שיש, ויש מלא סיפורים פיננסיים. בסדר, זה הרביעי, זה לא, בכלל לא קשור להיגיון שלנו. תגיד לי, יכול להיות... תראה את זה? כן, אני רוצה לשאול אותך. יש מצב של אין כיסא, ובאותו רגע יש כיסא? אם זה באופן מוחלט, לא, אם זה באופן יחסי, כן. אוקיי, רגע, תתקדם איתי רגע, כי אני לא יודעת לנסח את זה כל כך. ובאותו נקודת זמן... זה לא ברור לך? אם זה ברור ובא לי לשאול אותך, אתה לא רוצה לנסח את זה? לא, אחלה, רק אמרת שאת לא יכולה לנסח את זה. כי לא מצליחה לנסח. אוקיי. אני רוצה לתאר מצב, אוקיי? ובאותה נקודת זמן יש אין כיסא, וגם אין יש כיסא. מה את רוצה? את שואלת אם זה אפשרי? מבחינת ההסבר שלך אני שואלת אותך. זה דבר שסותר אחד את השני באופן מוחלט? כן. אז זה לא אפשרי. זה כן אפשרי. אוקיי, שאלת אותי מה אני חושבת, אוקיי. אוקיי. אתם הבנתם אותי? שיש שלום. כן. מה אתה רוצה להגיד?
אני אומר שאם אתה אלוהים... עצרתי במקום אחד. אני אומר שאם אתה אלוהים, ואתה מביא לאנשים צבעים, בדף ציור, ואתה אומר, תצייר. כמה אפשרות הוא יכול לצייר? אין סוף אפשרויות, נכון? אבל עדיין אמרת לו, אתה חייב לצייר משהו. כי אם אתה תיתן לו את האפשרות של לא לצייר, אז אין ציור. זה סוג של ציור, לא נכון. זה סוג של ציור. אני מסכים איתך שאפשר לומר שזה סוג של ציור. אבל בפועל, במוח שלך, הציור הזה, כשאת מציירת אותו, אין לו מילים, אין לו מחשבה אפילו. מבחינתי, ציור בלי מחשבה, אפשר לחשוב עליו. אז תלוי מה את מגדירה ציור. אז אם בא לך להגיד, גם אם אני לא יכולה לחשוב על זה, זה קיים, אחלה, סבבה. אבל אנחנו מדברים כרגע שקיים פירושו שאפשר לחשוב עליו. אוקיי? תורתית פילוסופית, אפשר להגיד, נכון, נכון, אני לא יכולה לחשוב על זה, אבל זה קיים. אני יכולה לחשוב שיש משהו שאני לא יכולה לחשוב עליו. אחלה, בסדר? בפועל, את לא יכולה לחשוב עליו, מבחינתך הוא לא קיים, אין לך מה לעשות איתו. חוץ מלהגיד שאת יכולה לחשוב עליו, את יכולה לחשוב על משהו שאת לא יכולה לחשוב עליו, חוץ מזה את לא יכולה להגיד עוד משהו עליו, נכון? את יכולה גם להגיד עליו הכל, אבל זה לא אומר שום דבר, כי את לא יכולה לחשוב עליו. יש משהו שאני לא יכולה לחשוב עליו בכלל, אז הוא קיים? תגידי כן, אולי הוא קיים? זה יכול להיות, אבל זה לא אומר כלום. זה לא אותה נקודה של השאלה, שביער יש... לא. טוב. הלאה. מה שאני הבנתי עוד בדוגמה של הכיסא, בפעם הראשונה שנתת, חשבתי על הצד של יש כיסא ואין כיסא, אז אנחנו, יש לנו כבר נקודת התייחסות ככיסא, ואם זה כיסא, אז בצד האין כיסא, אם אנחנו רוצים את ההפך, אז זה חייב להיות מיוחס לכיסא. כי... אז... ואז בעצם זה מתייחס לאפשרויות, כי אם אנחנו רוצים... אם אנחנו רוצים את ההפך של הכיסא, אז האפשרות היחידה שיש לנו של ההפך של הכיסא זה להתייחס לתוך היש, לכיסא בתוך היש. אין לנו אפשרויות בתוך האין, כביכול. מה שאני נתקעתי בו. אז אנחנו ניקח עכשיו את כל מה שדיברתי ונחליף את המילה כיסא למילה רצון. בסדר? אוקיי. יש בן אדם שאומר, אני רוצה ויש לי, אני רוצה ואין לי. יש שזה נמצא בממשי, או שאני רוצה, או שאני לא רוצה. אתה רוצה להיות בריא? או שכן או שלא. רוצה או לא רוצה. להגיד אני רוצה להיות בריא, זה בעצם להגיד יש רצון להיות בריא. להגיד אני לא רוצה להיות בריא, זה להגיד אין רצון להיות בריא. זה פרספקטיבה של בפועל. עכשיו יש את הפרספקטיבה של הפוטנציאל. יכול להיות לי רצון להיות בריא. יכול לא להיות לי רצון להיות בריא. זאת אומרת, יש ביניהם שאומר אני רוצה להיות בריא. יש ביניהם שאומר אני רוצה להיות בריא, אבל אני מבין שזה שאני רוצה להיות בריא זה לא מחויב. כמו שאני יכול לרצות להיות בריא. אני גם יכול לרצות להיות חולה, אני גם יכול לא לרצות להיות בריא. זה שאני רוצה להיות בריא זה רק אפשרות, זה לא מחויב. כן, אבל אלה אפשרות... ויש בן אדם שהולך עוד אחד אחורה ושאומרים לו, אתה רוצה להיות בריא? אז הוא אומר, מה זה רוצה להיות בריא? מה זה רוצה? זה הכל. אז יש אחד שאומרים לו, אתה רוצה להיות בריא? כן, אני רוצה להיות בריא. אתה מוכן להיות חולה? מה זה מוכן להיות חולה? אין דבר כזה, אני רוצה להיות בריא וזהו. זה הדרגה שלה בפועל. עכשיו יש דרגה של בכוח, בפוטנציאל, אני אומר לו שאתה רוצה להיות בריא, אני אומר כן, אני רוצה להיות בריא, אבל הוא רואה את הפרספקטיבה שבה אומר כן, אבל זה לא חייב, כי אני יכול לרצות להיות בריא, אני יכול לא לרצות להיות בריא, יכול להיות שיש רצון, יכול להיות שאין רצון, ועכשיו יש רצון. אבל אז יש פרספקטיבה עוד יותר עמוקה, שאומר אדם אתה רוצה להיות בריא, אז בתוך תוכו הוא גם לא רואה הבדל בין רוצה להיות בריא ללא רוצה להיות בריא, כי אתה רוצה להיות בריא ולא רוצה להיות בריא זה אותו דבר, ואחרי שמבחינתו רוצה להיות בריא ולא רוצה להיות בריא, זה אותו דבר. עכשיו יש לו פרספקטיבה שאומרת, אני יכול לרצות להיות בריא ויכול לרצות להיות בריא, ועכשיו אני רוצה להיות בריא או לא רוצה להיות בריא. איפה המדרגה שאומרת, לא רואה הבדל בין בריא ללא בריא? זה בשני, בפוטנציאל. נגיד, אני יכול ככה ואני יכול ככה, זה בעצם אני לא רואה הבדל, זה אותו דבר. ויש את הלפני, שזה כאילו גם אין הבדל ביניהם בכלל, לא רק שזה לא דבר, גם אין הבדל ביניהם. כל מה שדיברתי על הכיסא, צריך להחליף למילה רצון להיות מאושר. Yeah. יש, אני רוצה להיות מאושר ולא רוצה לסבול. יש, וואלה, אני גם מבין שבכלל זה שאני רוצה להיות מאושר, זה גם בכלל לא חייב לרצות להיות מאושר, אני גם יכול לרצות לסבול. יש אחד לפני שמבחינתי לרצות להיות מאושר או לרצות לסבול זה אותו דבר בכלל. כאילו, מה זאת אומרת זה אותו דבר? כאילו, אין הבדל בכלל, זה אפילו לא, אתה לא מבין מה ההבדל בין המילים. זה כמובן, מה ההבדל בין היד הזאת ליד הזאת? אתה אומר, לא הבנתי, מה הוא אומר בכלל? היד הזאת ויד הזאת זה אותו דבר. מה איזה, מה לא הבנתי, מה הוא דיבר אותו דבר? זה ברור, כאילו לא מבין מה זה שתיים בכלל, לא רואה שתיים. אז שאומרים לך, תגיד, אתה רוצה להיות מאושר או לא רוצה להיות מאושר? מה ההבדל בין רוצה ללא רוצה?
מה, מה, לא, לא, אני רוצה, לא רוצה, מה זה אומר? מה הוא מנסה להסביר לי פה? זה אותו דבר, אני לא מבין מה הוא אומר, הוא משתמש פה את המילה פעמיים. יש עוד פרספקטיבה אחת לפניה, שבה אתה בכלל נמצא מחוץ לכל המילים האלה, ואז יכול להיות שאתה פה ושם ושם והכל בו זמנית. עכשיו, איך אתה עובר מדרגה לדרגה? זה שאתה מסתכל למהות. אני רוצה להיות מאושר. למה אני רוצה להיות מאושר? מה המהות של זה? תחפור פנימה, תגיע לאיזה מקום. תחפור עוד פנימה, תגיע למקום של הפוטנציאל, תחפור פנימה, תגיע למקום של אין הבדל, תחפור פנימה, תצא מהשכל, ואז הכל חופשי, ותעשה מה בא לך בראש. מה הנקודות המוצא של הפרספקטיביות? תלוי כמה אתה נצמד לאמת המוחלטת. כמה אתה מחובר למהות. ככל שאתה יותר מחובר, יש צורה ומהות. הצורה היא, אני רוצה X. זה הצורה. המהות של זה, זה יש אפשרות שאני ארצה X. המהות של זה, זה יש אפשרות שתהיה אפשרות כזאת, כי יש הבדל בין שלהן. המהות של זה, זה הרביעי. המהות של הכל זה מחוץ לשכל, המהות אחד זה כאילו וואלה, אין הבדל, אחר כך יש הבדל ויש אפשרות, ואחר כך מאחד האפשרות יוצא אחת הצורות. אין הבדל, ואחר כך יש הבדל ויש אפשרות? נלך הפוך. אני רוצה משהו, זה ביטוי של אני יכול לרצות משהו, זה ביטוי של אני יכול להבדיל בין לרצות ללא לרצות, וזה ביטוי של לא, לא, לא יודע כלום. דרגה החמישית יהיה כלום? לא משנה, רק משחקים. בשורה התחתונה, ויש לפני הכלום מה שיש לפני הכלום, אה? לפני? יש אני רוצה, משהו מסוים. יש אני יכול לרצות, ויש אני רוצה בין רוצה ללא רוצה. שזה כמו להגיד, אני לא מבדיל בין רוצה ללא רוצה. אז מה הנקודת מוצא? מה, הראשון הראשון הראשון? כי אמרת אני, אמרת רוצה. אז יש משהו לפני. אז לפני אני רוצה, יש הבדל בין אני רוצה ואני לא רוצה, או לבין אני ללא אני. לא משנה, זה אותו דבר. מבחינתי את המילה אני רוצה אפשר להחליף לאני ולא אני. יש, יש אני. יש ככה, יש זה אני, זה לא אני. יש, זה יכול להיות אני, זה יכול להיות לא אני. ויש אין הבדל בין אני ולא אני. עוד פעם, יש ככה, יש אני ולא אני. זה אני, זה לא אני. מה יש לפניו? זה יכול להיות אני. וגם זה יכול להיות אני. זה יכול להיות לא אני, וגם זה יכול להיות לא אני. מה יש אחד לפניו? וואלה, לא יודע מה ההבדל בין אני ולא אני בכלל. מה זה אני ולא אני? זה הכל. מה יש אחד לפניו? ואחד לפניו זה מחוץ לשכל כבר. זה כאילו, זה כבר לא קשור בשום קשר למה שקורה פה. ובתפיסה שלנו? כן. להיות קיים. סתם, בתפיסה, תלוי, תגדירי תפיסה שלנו. בתפיסה שאנחנו תיאורטית יכולים להגיע, כן. בתפיסה שלנו פה, לא. תיאורטית יכולים להגיע, כן. רק רצו, כן. בלי שוב, כן. יש ואין, אם אני לוקח את זה לחיים ומוות. אז בהרבה השבועות שאתה הבאת, הם בעולם המוחשי שאני יכול לחוש את ההפכים. אבל למשל, הבדל בין חיים למוות, זה משהו שבלתי אפשרי אפילו להניח כאפשרות בצד של המוות, כי שם זה כאילו, מבחינתי כרגע זה חושך, אין לי בכלל אפשרויות שם אפילו. אז לכן יכול להגיע לאפשרויות בצד השני, של האין. לדוגמה, אם יש זה חיים ואין זה מוות. נו, אז מה השאלה? אז בתוך, מה שאני הבנתי מההסבר לפני זה, שכל מה שבאין, הנקודת הייחוס שלו היא ביש. זה גם מה שאמרת על הכיסא, לא? כן. שכל מה שבא? כל מה שנמצא באין, הוא נאחז בנקודת הייחוס של היש, כרגע, בהבנה שלי. אוקיי, נניח. אז מה שאני שואל בעצם... המוות זה העין המוחלט, כאילו. כל האפשרויות שם... המוות זה העין המוחלט. אבל הוא אומר לך שהוא אומר אין חיים. אז לא הבנתי את השאלה, אז מה השאלה? אז השאלה שלי היא בתוך העין. זאת אומרת, בתוך העין... תלוי איזה עין. יש עין יחסי ויש עין מוחלט. יש אין יחסי. מה זה אין יחסי? אין פה כיסא. בתוך האין היחסי? מה זה אין יחסי? אין פה כיסא. אין פה תפוח, אין לי אצבע, אין לי אוזן. כן. מה זה אין מוחלט? אני מת. זה הכל. באין המוחלט אין כלום באמת. באין היחסי יש דברים אחרים. יש לי יד, אין לי יד.
יש לי אף, אין לי אף. יש, אני מת. אין לי כלום, לא. אבל אני מת, זה לא משהו שואל אותך. זה אין לי חיים? אני לא יודע, תגדיר חיים. מה הגדרה של חיים לך? אם אנחנו לוקחים, אם אנחנו לוקחים, אם אנחנו חוזרים לעניין של האפשרויות, ואנחנו ביש ואין יחסי, אוקיי? אז בתוך היש, יש לי הרבה אפשרויות, ובתוך האין, כל האפשרויות הן נלקחות מהיש, בעצם. נניח. מההפך של היש. ובתוך יש האין, כיסא, בעצם, אין לא כיסא. יכולה להיות אפשרות. יש, תקשיב, תקשיב. יש לנו גם בזה שרמות. יש לנו, יש משהו או אין כלום. גם בזה, יש לי אין כלום. מה ההפך של אין כלום? או יש הכל או יש משהו. תקשיב, יש ככה, יש ככה, יש הכל, אין כלום. יש משהו, אין שום דבר. אפילו אפשר לעשות איזה שונה, אפשר לגלל, יש ככה, יש ככה. אפשרות אחת אומרת, אין פה שום דבר. מה ההפך של זה? יש פה משהו. אפשרות אומרת, אין פה כלום. מה ההפך של זה? יש פה הכל. כל פעם, זה כבר משחקים. עכשיו, בתוך, עכשיו, זה פה מוחלט. מוחלט זה או שיש פה משהו או שאין פה משהו. ביחסי, או שיש פה כיסא, או שאין פה כיסא, או שיש פה פיל, או שאין פה פיל, זה כבר פר צורה. אבל זה מה ש...